אהלן. היי אבא. מה קורה, מנזר? תגיד לי, איך אני עושה שהחלון של היוטיוב יופיע לי כזה בצד וקטן כמו שעשית לי בחג? פשוט תגרור את זה הצידה בלחיצה ארוכה. זה עדיין יראה שאני מחובר בקבוצות? לא קשור אבא, זה וואטסאפ. איזה סלט. טוב, אני פשוט באמצע. צריך עוד משהו? תאמין לי מי צריך את הטלפונים האלה בכלל. אבא, אני פשוט חייב שעה ריכוז למבחן. זה בכלל טלפון, אני חושב שאני אוהב את הארדיסק, אני לא יודע מה אני. טוב, תשאיר את זה פה. אם יש לך איזה טישר לזרוק לי? מה יש לי? טישר ליציאה, אני לא רוצה לראות כאילו אני התאמצתי. לאן אתה עוד יוצא היום? מה זה יוצא? יוצאים אנחנו. לא, אבא, אני, תקשיב, אני חייב להצליח בבגרות הזאת מחר ואין סיכוי שאני... זהו, בוא נצא. כן, פשוט אין לי זמן אחר ללמוד. בוא, נביא קטנה. מה? נביא קטנה. מה זה אומר? אני לא... נלך, נשות דורג. נחזור. אני לא מבין את הצירוף. בגרוע הייתה חוויה. לא, אני לא בטוח שאני... אל תביא את הדם. איפה אמרת הבר הזה של בנים כניסה מגיל 44 בנות 18? די בטוח שאין כזה מקום. אולי חלמתי את זה? חושב שזה משהו שאתה צריך לדבר עליו עם אמא. לא יכול, אני לא יכול, היא לא מבינה אותי. אני בטוח שתמצא את הדרך המתאימה. אולי תדבר איתה אתה. אני לא בטוח שזה רעיון טוב. לא, אתה צודק, אותך היא פחות אוהבת. טוב, לקחתי לך את הטישור של גולני.